בובקמה דף צמחת, בדף צמחזיים, חמש שורות מלמטה. ציטוט מהמשנה. אין הגונב אחר גנב, משלם תשלומי כפל. ואומר רב, שזה לפני ייאוש הבעלים. אבל אם גנב לאחר ייאוש, כבר קנה הגנב הראשון, והגונב מהגנב הראשון ישלם לראשון בשלומי כפל. ואומר רב ששת, שוודאי אמר זאת רב כשהיה שוכב ומנמנם. שהרי בברייתא אמר רבי עקיבא, שדין זה שאם תבע בו מחר משלם ארבעה וחמישה, ובגלל שנשתרש בחטא. וקנה את הגנבה בשינוי מעשה של התביחה, או בשינוי רשות של המחירה, או בוודאי שמדובר לאחר ייאוש. כי אחרת לא קנה בשינוי רשות. ואם ייאוש קונה, נמצא שאת שלו תבח הוא מחר. אמרי לי ישב שהכוונה שנשתרש בחטא היא כמו שאמר רובי, מפני ששנה בחטא. ובאמת מדובר לפני ייאוש, והגמרא מקשה את רושמה שכתוב וטבחו ומחרו. מה הצביחה שאינה חוזרת, אף מחירה שאינה חוזרת, ובוודאי מדובר לאחר ייאוש, שאם לא כן, לא קנה. ואם ייאוש קונה, נמצא שאת שלו תבח הוא מחר. אומרת הגמרא שאין כוונת הברייתא למעט מחירה שלא הועילה להחליט את הגנבה ביד הלוקח. אלא כמו שהסביר רב נחמן, שבאה למעט מקרה בו הקנה הגזלן את הגנבה ללוקח ל-30 יום שאינו חייב עליה. ומקשה הגמרא שלמדנו שאם גנב הוא בא אחר וגנבו, הגנב הראשון משלם כפל והשני משלם קרן בלבד. ואם גנב הוא מחר ובא אחר וגנבו, הראשון משלם תשלומי 4 ו-5 והשני כפל. ואם גנב וטבח הוא בא אחר וגנבו, הראשון משלם 4 ו-5 והשני קרן בלבד. והנה בדין השני של גנב ומחר, מדובר בוודאי לאחר ייאוש, שאם לא כן שינוי, השינוי רשות לא קונה לבדו, ואם ייאוש קונה, מדוע משלם 4 ו-5 הרי שלא הוא מחר. ועוד, שכיוון שמדובר לאחר ייאוש, מדוע בדין הראשון לא משלם השני כפל לראשון, ובהכרח שייאוש לא קונה. מר רובש, הברייתא הזו היא ודאי משומשת. כמובן שלא מובן מדוע בדין השלישי כשטבח וגנב אחר ממנו, אינו משלם כפל, הרי בשינוי מעשה קנה לכולי עלמא. מוכח לכאורה שמדובר לפני ייאוש, ואם כן יוקשה הדין השני, בגנב הוא מחר ובא אחר הוא גנבו. אלא בהכרח אומר רובש שצריך להפוך את הדינים ולשנות כך בברייתא. שאם גנב הוא מחר וגנב אחר ממנו, הוא משלם את השני קרן, כיוון ששינוי רשות בלי ייאוש לא קונה. ואם גנב וטבח וגנב אחר ממנו, משלם השני כפל, כיוון שקנה הראשון על ידי שינוי מעשה של התביחה. רב פופר אומר שבאמת לא צריך להפוך את דיני הברייתא, ובכל זאת להסדיר את הדינים. שהדין השלישי בגנב וטבח הוא כבית שמאי ששינוי במקומו עומד. שואלת הגמרא אם כן, הדין השני של גנב ומחר ובא אחר בגנבו יכול להתפרש רק באחר ייאוש. וחוזר את הקושיה מהדין הראשון והדין השני על דברי רב. אמר רב זווית שבאמת מדובר בכל הברייתא לפני ייאוש. מה שבדין השני משלם הגנב כפל זה בגלל שמדובר כשנתייאשו הבעלים כשהיה ביד הלוקח. והלוקח קנה שהתחייב לו הגנב בכפל, אבל לא נתייאשו כשהיה ביד הגנב. ולכן לא קנה להיפטר מתשלומי 4 ו-5. והגמרא רוצה להוכיח ממה שכתבה הברייתא, התחייבו בגנב בכפל רק באופן שגנב מהלוקח, ולא כשגנב מהגנב, שייאוש לבד אינו קונה. אבל אומר הגמרא שאפשר לומר שבאמת זה שייך גם כשגנב מהגנב, ורק שאופן בו ימצא חיוב גם לגנב הראשון ב-4 ו-5, וגם לגנב השני בכפל, זה שייך רק כשהיה ייאוש ביד הלוקח, וממנו הגונב גנב. איתמר, המוכר את הבהמה שגנב לפני ייאוש, שלא, אילה המכירה שלו, אז אומר רב נחמן, שחייב, כיוון שחייבת רב בכל אופן שמחר לשלם את הכפל. אבל אני חושב שאת פתור, כמעט שרק במקרה בו הועילה המחירה שלו, בו הועילו מעשיו, התורה מחייבת בכפל ובשאר הדינים של הגנב, בדומה לתביחה. והוכיח רב ששת, כדבר דתניא אמר רבי עקיבא בר ברייתא, שהתובח או מוכר משלם 4 ו-5, כמעט שמשתרש בחטא, ולכאורה הכוונה היא, כשמחר אחרי ייאוש, לפני ייאוש ודאי שלא קנה בשינוי רשות בלבד, וזה לא נשתרש בחטא. ודוחה רוב שהכוונה מפני ששנה בחטא, ואפילו לפני ייאוש. תושמע ראיה נוספת שגדו וטבחו או מחרו. מה הדביחה שאינה חוזרת? אף מחירה שאינה חוזרת, והיינו לכאורה לאחר ייאוש, שאם לא כן, לא קנה. אוכל רב נחמן שאין כוונת הברייתא למעט מחירה שלא הועילה להחליט לגנבה ביד הלוקח, אלא בא למעט מקרה שבו יקנה הגזלן את הגנבה ללוקח ל-30 יום, ובזה באמת זה לא מועיל שהגנבה תישאר בידו.
בשורה האחרונה בעמוד א' אומרת הגמרא שגם רבי, גם רבי אלעזר סבר שהחיוב במכירה הוא רק לאחר ייאוש. שאמר רבי אלעזר, תדע, שסתם גנבה ייאוש בעלים, שהרי אמרה תורה שאם טבח או מכר משלם 4 ו-5, ולא חוששים שאולי לא יתייאשו בעלים. לפעמים מהירה הגמרא שאולי התורה חייבה גם כשלא יתייאש, או כששמענו שהתייאש, מניין שמוכח שסתם גנבה ייאוש בעלים. הגמרא, שהתורה חייבה רק על מכירה דומה לטביחה, וכך שאילו מעצה, והיינו לאחר ייאוש. וגם שהיא סמוכה מיד לגנבה כטביחה, מבלי לשמוע שנתייאשו הבעלים. שאל רבי יוחנן לרב לוזור, שאל גנבה בנפש תוכיח שאין בייאוש בעלים, ובכל זאת חייב שנאמר כי ימצא, כי מצא איש גונב נפש מאחיו, הוא מחרו, הוא מת הגנב ההוא. הוא מוכח בזה שרבי יוחנן סובר שחייב גם על מכירה לפני ייאוש. והגמרא מבררת, היכן דן בזה רבי יוחנן שלמדנו? שאם מחר לאחר ייאוש, לרבי יוחנן חייב, כיוון שהתורה חייבה בין לפני ייאוש ובין לאחר ייאוש. ולרבי שלוקיש פטור, כיוון שלאחר ייאוש, את שלו הוא טובח ואת שלו הוא מוכר. שאל רבי יוחנן, רבי שלוקיש, במשנה לקמן, שאם גנב בהמה והקדיש אותה, ואחר כך טבח אותה, משלם כפל, ולא 4 ו-5, ובוודאי שלא מדובר לפני ייאוש. שאם כן, אינו קדוש, שנאמר, ואיש כי יקדיש את ביתו, קודש. מה ביתו שלו? אף כל שלו. אלא מדובר לאחר ייאוש, והקדש חל גם אם ייאוש אינו קונה. בגלל שינוי השם או שינוי רשות, ולכן אינו משלם 4 ו-5 כשטבח, כיוון ששל הקדש הוא טובח. ומשמע שאם לא יקדיש וטבח, משלם 4 ו-5, ובהכרח שיאוש לא קונה, כי אם היה קונה, אז את שלו הוא טובח או מוכר. וענה לו רשלוקי שבאמת יאוש קונה, אבל כאן מדובר לפני יאוש, וכשהקדישו אותו הבעלים כשהיה ביד הגנב. בגלל שהרי אמר רבי יוחנן שאם גנב ולא נתייאשו הבעלים, שניהם אינם יכולים להקדיש. הגזלן משום שאינו שלו, שזה לא ברשותו, הגזלן משום שאינו שלו, והנגזל, הבעלים, כמעט שאינו ברשותו. שרשלוקי סובר קטן במשלם במעשר שני, שהצנועים היו מניחים את המעות לחילול כרם רבי ואומרים, כל הנלקט על ידי הגנבים יהיה מחולל על מעות אלו, כדי שלא להכשיל את הגנבים. הוא מוכח שסובר הטענה הזה, שאפשר לחלל על פירות שברשות הגנב הם לא באצלו הדועדים, שהבעלים יכול להקדיש, למרות שהגנבה, הבהמה, נמצאת בידי הגזלן. ומקשה הגמרא, שאם מדובר כשהקדיש הבעלים, כשזה נמצא אצל הגנב, נמצא שכאילו חזרה הגנבה לבעלים, עוד לבני עמדה בדין, אז הגנב לא צריך לשלם כפל. בדוגמה שמדובר כשכבר עמד בדין וחיבו אותו כפל, ועכשיו מה אם אמרו בית דין לגנב, צאתם לו את הכפל, אם כן אפילו בלי שהקדיש אותו הבעלים, אם טבח לו יתחייב ב4 ו-5, כיוון שכבר נפסק הדין, או כמו שאמר רובה, שאם אמרו צאתם לו וטבח הוא מחר, פטור שכיוון שפסקו בית דין את דינו וטבח הוא מחר, ונמצא שהוא מחזיק בגניבה אחרי שנודעה גניבתו, והרי הוא גזלן שלא משלם 4 ו-5, ואם אמרו הבית דין רק חייב אתה ליתן לו וטבח הוא מחר, אז חייב 4 ו-5, שכיוון שעוד לא היה פסק הדין החלטי, אלא חייב אתה ניתן לו זה האמירה של לכיוון הזה נוטע בית דין, אבל עוד לא אמור צאתן לו, אז הוא עדיין גנב וחייב 4 ו-5, אלא שבאמת מדובר בבית כשאמרו לו בית דין, חייב אתה ניתן לו, ולכן באמת הוא יהיה חייב 4 ו-5.